טובה. חממו מנועים, כי כל מה שרציתם לדעת על ג'יפים, מחנאות ושטח בתוכנית אחת. 4 על 4, בהגשת הראל משה, עכשיו ברדיו סול. מאזינות ומאזינים טובים יקרים שלנו כאן ברדיו סול, אנו בתוכניתנו 4 על 4 בשטח כמדי יום רביעי, איתי לשידור שוקי אברהם. החגים שחלפו להם הוציאו המונים אל מחוץ לבית, ולא רק לטיולי הליכה. מסתבר שעולם טיולי רכבי השטח חגג. כמובן, אתם יודעים כל זאת במסגרת האפשרויות שהציבו בפנינו הגורמים הביטחוניים. אתר השטח הישראלי 4 על 4 של אופר רוגש הוציא מלא טיולים לכל חלקי הארץ. תכף אנחנו נמנה אותם, ואנחנו נדבר על זה. חוצים למיניהם, חוצי ישראל, בקיצור, חגיגה גדולה למטיילי הארבע על הארבע. היום איתנו שניים. אמיר רוגש, אהלן אמיר, מה שלומך? אהלן, אהלן, הכל טוב, מה קורה? צ'יז, בואי נה, אתה חי, תראה מה זה, אמרת את המשפט ונשארת בחיים, אחי. חכה, אבל זה לא יודע מה היה לפני. אוקיי, אז תכף תספר לנו. ועדי ויזל, עדי, מה שלומך, אחי? בסדר גמור, ערב טוב, מה נשמע? אהלן עדי, הכל בסדר. אז אתה יודע מה, בואו נתחיל איתך, אמיר. יש לך שם תפקיד במשרד, חביבי, אתה חולש, אתה עושה שם יופי של עבודה. בוא תספר לנו בעצם איך ומה כל אותם טיולים. אם אתה רוצה, אתה יכול גם להתחיל ולדבר על טיולי פסח, ואחר כך שנעבור לטיולי יום העצמאות. מאיפה שאתה רוצה, בוא נתחיל לדבר על על הפעילויות שלכם, ואחר כך אנחנו נעבור על הרשימה ששלחת לי. וואחד רשימה, אמיר. דבר, אחי. כן. דבר. טוב. אז קודם כל, ברוך השם, היה לנו חג מבורך מבחינת עבודה. פעילות, כן. היה לנו הרבה טיולים. הרבה מאוד אפילו. חשוב מאוד. וברוך השם שלפחות משהו יש. נכון, בימים ובתקופה שכזאת, אתה צודק, אתה צודק. איך מחליטים בעצם, אמיר, לאן, לאיפה? כי אתה יודע, בעצם אתה יכול לתכנן, אתה רוצה לנסוע נניח לדרום רמת הגולן, פתאום טראק, יש שם בלגנים וכאלה דברים, ואתה לא יכול, ואז בעצם המדינה מצטמצמת לה. מה, יושבים כולם עם אופר ומחליטים לאן ואיך? גם יש לנו קבוצה של כל המדריכים, שכל אחד הוא יותר תותח מהשני, זה מין פרלמנט כזה לכל שאלה תשובה מה שנקרא. תראה, הייתי אומר לך, אמיר, פרגן להם, אבל אני פוחד שלא תזכור את השמות של כולם. זהו, יש הרבה, אז יהיה לי באמת קשה. אחד איתנו פה על הקו זה עדי וייזל, מהוותיקים שלנו, נכון. אחד התותחים שיש בתחום של הדרכות שטח. תכף נדבר איתו. כן. גם בארץ כן. וגם בחול, כן. כן, כן, כמובן, גם בחול, כשיש אפשרות לנסוע לחול, בלי לפחד שיבטלו לך טיסה. אנחנו כרגע בחול מאוד זהירים. מצומצמים אפילו, כן? לא יוצאים? מצומצמים, כן, קשה. מחר יוצא איזשהו טיול, לא, ביום שישי יוצא איזשהו טיול נהיגת כביש ספורטיבי. של בצלאל? כן, יוביל אותו קובי בצלאל, ובאמת אחרי הרבה זמן שלא יצאנו לחול, אז זה קורה, ברוך השם. יש עוד איזה כמה באופק. אבל כן, בעיקר מתרכזים בטיולים בארץ. המנהל שלנו במילואים מתחילת הלחימה. נראה לי אופר אוהב את זה, אמיר, אתה בתור אח שלו, מה אתה אומר? אני אגיד לך, אני מקווה שאף אחד לא שומע. אף אחד לא שומע, רק אתה ואני. אם יש דבר שהוא אוהב יותר מכל... זה הצבא, כן, אין, זה בדם, בדם, בדם שלו. הוא לא רואה אף אחד, לא את העבודה ולא אותי ולא את המשפחה, הוא רואה דבר ראשון. אולי הוא אוהב את המדינה. זה ברור, עדי, זה ברור, זה הולך ביחד, אחי, אתה יודע, זה הולך ביחד. עדי, בוא נדבר איתך קצת, אתה יודע, קודם כל בתחילת הדברים, בוא נספר לכולם, אחי, שאתה אשקלוני. אני אשקלוני, ולא רק אשקלוני, אתה יודע, פעם לא קראו לזה מלחמה, אהבו לקרוא לזה סבבים. טפטופים, טפטופים, כן, נכון. בסבב של 2021,
אני ספגתי פגיעה ישירה בבית. כן, אני זוכר, אני זוכר את הצילומים של הבית שלך, חביבי, זה כיכב, חבל על הזמן, גם בטלוויזיה, כן. כן. תגיד, אבל איך חיים עכשיו באמת, עדי? עוד הפעם עכשיו זה מתחילים, אמנם עוד פעם חוזרים וקוראים לזה טפטופים, אבל כאילו, איך? מישהו פה לא שומע אותי. אתה איתי? עדי? רגע, מי נפל? נראה לי וייזל. וייזל. אוקיי, בסדר, אז אם תכף אנחנו נחזיר אותו חזרה. אמיר, כמו שאמרנו, עופר במילואים, אבל המדריכים שלך, תשמע, הם יחסית, הם עדיין בגיל של מילואים. יש גם כאלה, למשל, חוץ מאשר עופר, שעדיין במילואים, ושבעצם מצבת המדריכים מצטמצמת לה? בטח, יש לנו, קודם כל דיברנו מקודם על קובי, קובי בצלאל, אז הוא צמוד עם עופר. כן. וגם יש לנו את חיים זרזר. כן. הוא גם כן חזק שם, גם גיא זילברמן. וואלה. יש לנו, עוד פעם, אני פוחד עכשיו לא לשכוח מישהו, אבל יש לנו הרבה חבר'ה שהם במילואים גם, בנוסף לזה ש... יש לנו הרבה חבר'ה שמדריכים, אז... אז בעצם אתה אומר, אז אתה אומר שבעצם המעמסה, אמיר? כן, אני איתך. אז המעמסה בעצם נופלת על חבורה מצומצמת של חברים, ואני מצטער בקשר לויזל, כי עכשיו זה פעם שנייה שהוא התנתק לנו. תכף אנחנו ננסה עוד פעם אחת לראות... תכף אנחנו ננסה עוד פעם לראות מה קורה איתו. אם אנחנו ככה רוצים קצת עוד איזושהי מילה אחת עם, או על עופר, כאילו, אשכרה, כאילו הבן אדם גם לא יוצא החוצה? או שאתה יודע, נותן גיחות. בפסח הוא הצליח לגנוב יום בשביל להדריך איזו קבוצה של מבריקים כאלה, רייזרים כאלה. כן. משהו כזה סגור של חבר'ה שהוא הדריך. כן. אז זה הוא הצליח לעשות. להתקשר אליי, לשאול מה קורה, הוא מצליח גם איזה פעם לא יודע כמה זמן. הוא מאוד מאוד בעסוק, מאוד בתוך העניין שלו. תשמע, אבל הוא בדרגה בחירה. כן, הוא דרכה בבחירה, הוא בתפקיד חשוב. כן. בוא נחזור רגע, ויזל, מה קורה לטלפון שלך אחי היום? אין לי מושג, רק דיברנו על הסבבים ועל הפגיעה הישירה, ואתה מתנתק. הטלפון מהפחד, אתה אומר, מהפחד. ויזל, איך... תגיד, איך אתה באמת, לאור המצב, אשקלון, מצליח באמת לשלב את הדברים עם העבודה שלך כעורך דין, וגם עם להוביל טיולים, איך זה עובד הסיפור הזה? תראה, המצב באשקלון קצת יותר רגיש ממקומות אחרים שלא קרובים לרצועה. כן. אז באמת תקופה ארוכה לא יצאו טיולים. אנשים, אתה יודע, גם מצב מלחמה, גם... אין להם מצב רוח. אין מצב רוח, נכון. נכון, המצב רוח לאומי לא כך מאשר, אבל ככל שהצבא העמיק שם את הכניסה, כנראה, אז השקט באשקלון לפחות חזר. מה זה חזר, אחי? איך אתה אומר לי חזר? בימים האחרונים עכשיו עוד פעם זה מתחילים, אולי לא באשקלון, כן, שלא נפתח פה, אבל עוד פעם שדרות, ועוד פעם קיבוצים, ועוד פעם כל מיני כאלה. זה... גם פה באשקלון בימים האחרונים היה עוד פעם. כן. כן, תשמע, ברגע שיש להם אפשרות, הם כנראה מוצאים את זה, אני לא בדיוק יודע מה השיקולים שלהם, ואשקלון ושדרות הראשונים לחטוף. תגיד, אני עכשיו מקרין פה את התמונות ששלחת לי, אני רואה אותך פה מכווין, קשה לי, אולי זה מעלה השוש אני חושב פה, אבל לך באופן אישי באמת, עזוב, אמיר יושב לו שם, אתה יודע, בדרום תל אביב, מבסוט, אין לו בלגנים, אין לו שום דבר, אבל לך באמת, עדי, כשאתה יוצא לשטח ואתה קצת מתנתק מתוך כל הבלגנים האלה, מה זה עושה לך באופן אישי? תכף נדבר גם על המטיילים שלך. תשמע, קודם כל, כמו שאמרת, אני עושה שני תפקידים, יש לי שני קובעים. אחד זה עורך דין, שזה מה שאני עושה ביום יום. נכון, צריך להתפרנס, אחי, אתה צודק. נכון, נכון. והדבר השני שאני עושה, ואני גם נחמד לי גם להתפרנס מזה, זה הטיולים. אבל אני עושה את זה בעיקר בשביל
נפש. בשביל הנשמה, נכון. אני לא יוצא עם קבוצות, אז אני או יוצא לטייל עם חברים, או שסתם עושה פה איזה משהו באזור, כי אני מרגיש שאני צריך את זה לעצמי. נכון. אז קודם כל עושים את זה כי נהנים, כי אוהבים את זה. נכון. וכשאתה מפרסם טיול, אתה מקווה שתהיה הענות, ואין חוקיות. אתה מנסה לעלות על הנוסחה הזאת, איזה אזור אנשים רוצים. לא, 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 אני לא, אני לא, אני לא, אני לא, אני לא מאמין לך, די, עזוב, אני לא מאמין לך. עזוב, בואי נעתה עם כל הוותק שלך וכזה, עושה לי רושם שרק האתר מפרסם, אמיר רק מוציא את הפרסום, 10 דקות אתה סוגר רשימה, אל תגיד לי שלא. קודם כל, זה נכון מה שאתה אומר, אבל יש את הפרמטר של המצב רוח הלאומי. בסדר, טוב, זה אין מה לעשות, תשמע, זה כולם, אחי, זה כולם. אי אפשר לעלות על המשחק כרגע. אנחנו לפעמים מפרסמים טיול, תשאיר את התמונה הזאת. ולפעמים עד יום חמישי או שישי בבוקר, אתה לא יודע אם בשבת יוצא הטיול. הבנתי. אנשים זה מאוד מאוד משנה. עדי, אני לא יודע אם אתה רואה, אנחנו מקרינים פה תמונה אחת ששלחתם לנו, טיפוס באיזשהו סולם מתכת כלפי מעלה. מה זה? איפה זה? מה זה שעושים טיפוס רגלי כאילו? כן, כן, כן. זה בקניון עדה. קניון עדה בנחל פרן. למטה, מה אתה אומר? איזה יופי. כן, איזה יופי. אנחנו עושים איזה אתנחתה של איזה 40 דקות, הולכים 20 דקות הלוך, 20 דקות חזור בקניון עדה. עולים ויורדים את זה? ממש עולים ויורדים, עד השלב שכאילו נפתחים לשמיים, ואז חוזרים בחזרה. יש שם מסלול מעגלי כזה של איזה 3.5 קילומטר. וואו. אבל החצי קילומטר הראשונים זה טיפוס של סולמות וחבלים, נחמד כזה. הבנתי. וגם עוברים במקומות צרים, אז אני אוהב תמיד לעבור שם. אמיר, תגיד לי בבקשה, כשמחליטים נניח בשבת על טיולים, ואז האנשים זה מתחילים להתקשר. יש קטעים כאלה, אמיר, ששואלים אותך ואומרים לך, בוא נה תשמע, מה אתה ממליץ? לנסוע עם מדי, לנסוע עם בצלל, לנסוע עם זה, לנסוע עם ההוא, או שכבר כל אחד יודע על פי המסלול, והוא מכיר את המדריך, והוא רק אומר לך, תרשום אותי לויזל וזהו. לרוב זה חבר'ה קבועים שלנו שבאים, מכירים, כבר יודעים טוב מאוד מי זה וייזל ומי זה קופי ומי זה גיא ודרור. כל אחד יודע את האופי של ההדרכה של המדריכים שלנו. כן. אם זה חבר'ה חדשים, ככה דנדשים, שעדיין לא ממש מכירים, אז הם אפילו לא שואלים, הם פשוט באים. ולאט לאט הם לומדים. אבל אני תמיד עוזר, כאילו אם מישהו שואל אותי איזושהי שאלה כזו של מה אתה ממליץ, יש לי את זה, יש לי את זה, אני מתחקר את הבן אדם קצת, מהניסיון שלי אני יודע לפי התשובות שלו מה יכול להתאים לו. אבל התחקור, שנייה, אמיר. אחד שואל... אמיר, לפי התחקור, זאת אומרת, כאילו, איזה רכב, מה הוא אוהב, האם הוא בא לבד או הוא בא עם עוד מישהו, כלומר, זה דברים נכונים שאתה עושה, כי אז אתה גם עוזר לו, כאילו, להתלוות או להצטוות לטיול שמתאים לו. נכון, נכון, גם כאילו, כל מי שמדבר איתי, אני זוכר אותו לפעם הבאה שהוא... נגיד אם הוא נרשם אצלי פעם אחת לאיזה טיול, ואני יודע שהוא לא כל כך, ככה, לא ממש התלהב, אתה יותר, נגיד, טיול של מדריך שיש לו יותר הסברים, נגיד, יש כאלה שבאים, לא רוצים רק לנהוג כל היום, לתת בראש. כן, כן, רוצים קצת ארכיאולוגיה, טבע, עניינים, צפרות, בעלי חיים, נכון. נכון, אז תמיד זה נצרב לי בראש, אם מישהו אומר, היה חסר לי ככה וככה. אז אתה אומר, יאללה, סבבה, בפעם הבאה אני מלביש אותו על ויזל. ויזל, תגיד לי, כשאתה יוצא, יש לך, נניח, אתה יודע מה, בוא ניקח את הטיול הזה עכשיו שעשית בפרן. האנשים... הטיול הזה בפרן, דרך אגב, זה היום האחרון מתוך 5 ימים של חוצי ישראל. הופה, הופה, הבנתי. אז אתה יודע מה, בוא לא נדבר על חוצה, בוא נדבר, אתה יודע, על טיול של יום או על טיול של יומיים. יש לך איזושהי התמקצעות מסוימת שאתה בא ואתה אומר, חברים, תקשיבו, זה המסלולים שאני עושה, אני מתמקצע במסלולים האלה, בנושא של טופוגרפיה, בנושא של ארכיאולוגיה, בנושא של טבע, בעלי חיים, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, זה מה שמוביל אותך. אני, כמו שבהמשך למה שאמיר אמר, עם הזמן
אתה כמדריך צובר לעצמך, אני אקרא לזה קהל לקוחות, זאת אומרת, אנשים נכון. שאוהבים את סגנון הטיולים שלך. נכון, נכון. ואנשים, אם התחלתי מקודם להגיד לך שאתה עושה קודם כל כי אתה אוהב, ולכן אני עושה את מה שאני אוהב, אם אני אוהב אווירות קשה, אז רוב הטיולים שלי מתאימים לרכבי הילוך כוח, כן. ואווירות בינונית פלוס. זאת אומרת, סליחה שנייה, זאת אומרת, כאילו אם פתאום אמיר לא שם לב, וציוות לך, אתה יודע מה, לא חלילה שיש לי משהו נגד סוזוקי, כן, אבל הוא מביא לך איזה קובייה כזאת, שאין לה נעילות ועניינים וכאלה, את האמת, את האמת, ויזל, אתה אומר לו, בואי נאחי, לא מתאים? קודם כל כן. וואלה. כל הרשמה באונליין, ברגע שהבן אדם נרשם, כמו שהתקשר לרשם לטיול, באותו רגע שהוא סיים את ההרשמה, אני מקבל הודעה מאמיר, משה הראל נרשם עם רכב מסוג ככה וככה. עכשיו, אם אני יודע שהרכב הזה יכול להיות עם מיגון, בלי מיגון, כן מוגבל, לא מוגבל, אז אני מקסימום שואל את הלקוח. זה אם הטיול נמצא על הגבול של, אתה יודע, יש טיולים שגם רכב סטנדרטי מספיק. אם זה טיול באווירות בינוני פלוס עד קשה, אני ממש יורד לרזולוציות של מיגון, הגבהה, כי בתחת זה יכול לגרום נזק לרכב, נכון. ואחרי זה גם לעכב את הטיול. נכון. עכשיו, זה לא, עוד הפעם, אתה לא משאיר את זה נניח, עוד הפעם, חלילה, כאילו, אמיר, אני מת עליו, אתה לא משאיר את זה נניח לשיקול דעתו של אמיר. אמיר מעביר לך את השמות עם הרכבים, ואתה הוא זה שמחליט האם הרכב הזה... אני כבר למד, אני כבר למד את סוגי הרכבים פחות או יותר, והוא יודע פחות או יותר מה מתאים למה הוא יודע, הוא יודע לשאול את השאלות הנכונות, ואיפה שהוא לא בטוח, הוא אומר ללקוח, תתקשר להגיד, תדבר איתו. ואני לא אחת, אומר לאנשים, תשמע, אני מאוד רוצה שתבוא, אבל זה לא מתאים. מתאים לזה לא מתאים לרכב שלך. תגיד. יש אנשים, אפרופו חוצה ישראל, בן אדם עם רוביקון גלדיאטור. כן. היכולות שלו אתה יודע. כן. הוא אמר לי, אני רוצה להצטרף לחוצה ישראל, אבל אני לא רוצה לעשות דברים קשים. הוא עקף את מעלה השוש, עקף את הזה. מה אתה אומר? כן, יש כאלה שהם קונים את האוטו כי... זה כדי לנסוע לסופר ולחזור. כן, ויש כאלה הפוך שקונים רכבים פשוטים ורוצים לעשות איתם את מעלה ורדית. ואז הם משאירים חלקים בשטח. ויזל, תגיד לי את האמת. כמה פעמים אמיר יצא איתך לטייל? נו, מה עכשיו? סוד, סוד, סוד. איזה סוד, אחי, אתה יודע, אמיר, אמיר, אני ענה במקום ויזל, נשבע לך, אני לא בטוח שאפילו פעם אחת יצאת איתו. לא, אני אגיד לך, מתי כן אני יוצא? נו, מתי? שזה במסגרת יום מדריכים או משהו. נו, נו. אתה יודע, עושים מדי פעם מין כזה מפגש גדול של כל המדריכים שלנו, העשרה וכל מיני דברים. יום כיף כזה, אלק, כן, כן, יום כיף. אלק, יום כיף, כן, נכון, בדיוק. מה, ואז אתה כאילו סגרת משרד, אחי? זה בדיוק, זה השלב שבו אני עוזב את המשרד. וזה תמיד טראומה שנצרבת לי להרבה זמן, דרך אגב. מה אתה... אבל לא, אבל אמיר, באמת, כאילו, מה מונע ממך? אז נכון, יש משפחה וילדים וסיפורים ושבתות וכאלה. אני, תאמין לי, אני כבר מכיר אותך שנים, אני לא מצליח להבין איך זה שאין לך ג'יפ, איך זה שאתה גם לא יוצא לטייל. תביא, לא, תביא איזשהו הסבר סביר, אחי. אני אוהב את הבית שלי, אל תזיז אותי, אל תעשה לי הרפתקאות, אתם משוגעים, אתם כל הזמן מחפשים רק ריגושים. אבל אתה בקשר עם המשוגעים האלה יום יום, אחי. אין לי בעיה להיות איתם בקשר יום יום, אבל כל עוד אני לא נוסע איתם, הכל טוב לי. מה אתה אומר על זה, ויזל, באמת? זה נראה לך הגיוני? הבן אדם יושב שם, מנהל את כל האופרציות, את כל הבלגן, הוא רק מריח איזשהו רכב שטח, הוא אומר לך, אחי, לא בשבילי. זה לא בשבילו. אני אומר שכל אחד יעשה מה שהוא אוהב ומה שטוב לו, ובמה שהוא טוב. אבל אנחנו יודעים במה הוא טוב. ואפס, בזמן האחרון, הייתי אומר כבר בשנה האחרונה, אמיר, אני לא רואה את הקטעים האלה בפייסבוק. מה קרה? אפרופו המצב רוח הלאומי, משה. בסדר, ההפך, אני חושב שמה שאתה עושה, אתה גורם לאנשים שיהיה להם את המצב רוח טוב. מה שקרה, קיבלתי כזה בלק לפרצוף. אבל לא בגלל שאמרו לך, אבל לא בגלל שמישהו העיר לך, אמיר. לא, ממש לא. אני פשוט לא הייתי מסוגל לעשות כלום, כלום, כלום,
מהבחינה שאנחנו מדברים עכשיו על הצחוקים שאני עושה בפרק. אבל עכשיו, כן? אבל עכשיו נמלי, העלית איזשהו משהו, לא? על הדיפ ריפל, מה זה? לא מזמן התחיל להשתחרר לי קצת הבורג חזרה. לאט לאט. שוב, זה האווירה הכללית שאני סופג מהמדינה. אמיר, כעל המעריצים שלך, אתה יודע. בוא, אני לא צוחק, אחי. תשמע, זה היה... זה היה משהו אדיר. ויזל, מה אתה אומר על הקטעים האלה שהוא עשה? מה, אתה לא מרגיש שזה חסר? אנחנו את הקבוצה הפרטית הזאת שהוא סיפר לך בין המדריכים, אז אנחנו השפני הניסיון הראשונים לדעתי. וואלה. ואנחנו מחכים לקטעים האלה בדיוק כמוך וכמו אחרים. יאללה, אמיר, אמיר, בחיית, נו, קח לך שבוע, שבת שכה באולפן, תנתן לנו קצת ככה בראש עם הדברים האלה, תאמין לי, דווקא בגלל המצב רוח המדוכדך הזה, הקטעים האלה שלך עושים, אתה יודע, עושים משהו לאנשים. אני רוצה להמשיך רגע הלאה, כאילו בקטע של הטיולים. ויזל, יש מסלולים חדשים שפורצים אותם? אתה יודע, נכון, עכשיו בגלל שסגרו לנו חצי מדינה, אז זו סתם הייתה שאלה באוויר. אבל בוא נאמר לפני כן, שעוד אפשר היה לנסוע וכן הלאה וכן הלאה, יש מסלולים חדשים? אין מסלולים חדשים מסיבה פשוטה שרשות הטבע והגנים, או מי שאמון על סימוני שבילים ומחליט איפה מותר ואיפה אסור. סוגרים לא... לנו, אתה אומר, סוגרים לנו בדיוק, כל פעם. בדיוק הלך ולצמצם, והיום כדי לעשות מסלול חדש במרכאות, הלו? כן, אני שומע. אמיר, ויזל שומע? ויזל. לא, נורא, לא, נורא, עוד פעם, עוד פעם, נעלה אותו עוד פעם, לא חשוב. שיזרוק את הטלפון שלו. אבל אם אתה צריך לענות לי באמת, אמיר... מה, על ההצטמצמות של המקומות? על ההצטמצמות ועל זה שטוענים שהרט"ג בעצם סוגר כל פעם, מכל מיני סיבות, אני יודע מה, פעם אחת... תראה, בעיניי, או בעינינו, זה נשמע קצת מוזר, אבל הם טוענים, אחי, צריך גם לשמור על בעלי החיים. אתה יודע, אתה נוסע במדבר, ופתאום אומרים לך, לא, אתה לא יכול לנסוע על השביל הזה, כי יש איזשהו כינון של איזשהו פרט מסוים של איזה אופות דורסים, ואתה לא יכול להפריע להם, ואתה בעצם צריך לעקוף, והשביל סגור. ואז אני שואל את עצמי, רגע, אבל איפה אנחנו בתמונה? איפה המטיילים? איפה כל הבלגן הזה? אני אגיד לך מה, זה תמיד אצלנו אישיו, החסימות האלו. המזל הגדול זה שהמדריכים הם כאלה תותחים, שגם אם תגביל אותם, לא יודע, ברגע האחרון, הם יודעים תמיד לאלתר למשהו, לעשות מהלימון לימונדה, מה שנקרא. הם יודעים תמיד גם לעשות מסלולים חילופיים שיהיו לא פחות יפים מהמקוריים. נכון. אתה מבטיח לאנשים משהו, נכון. אז אתה צריך גם לקיים. אבל אנשים מבינים שהתקופה הזאת היא לא תקופה פשוטה. הם זורמים, ואנחנו יודעים גם לתת להם את האלטרנטיבה שלא מבאשת את המקור. אז זה מה שאני שואל, ויזל, אני מנצל עוד פעם ככה, עד שתעף לי עוד פעם מהקו. כן, אולי זה בגלל הדרום, אני לא יודע, לקצי בבית יש קליטה מלאה. מי ישמע דרום, כולה אשקלון, ויזל. הצבא. העניין, אוקיי, יכול להיות. העניין הוא, שדיברתי עם אמיר, זה שאתה יודע מה, אז בסדר, אז הרט"ג סוגר, אבל לפעמים הסיבות האלה שאתה שומע, כמו שאמרתי לאמיר, שיש איזשהו פרט של איזשהו אוף דורס, שהוא מטיל עכשיו באיזושהי נקודה מסוימת, אתה לא יכול להתקרב אליו, וטרח, סוגרים לך מסלול. משהו, אין לך במילי לכם. גם אין לך עם מי לדבר, וגם לא יתייחסו לך ברצינות. לכן אתה צריך להתמודד עם הדברים האלה בדרכים אחרות, ואתה צריך לגוון במסלולים, אז אתה פשוט משלב במסלולים, לוקח חלק ממסלול א', משלב אותו, מצרף אותו עם מסלול ב', אם זה מסלול אתגרי, צריך שיהיה מעלה אחד או שתיים, אנשים אוהבים את זה. כן, גיוון, זה האזור שמטיילים בו, לגוון, אין בריאה, מסלולים חדשים אין. אתה צודק. אלא אם כן? נפל. טוב, זהו, אז אלא אם כן סיימנו את התוכנית, כי זה נגמר לנו, אז עדי, אתה תשמע אותנו בהקלטה שאנחנו מודים לך שהיית איתנו, שמור על עצמך, ואמיר, בחיית, שני דברים. מותר לך, אתה יודע מה? אם אני בא יום אחד ואני לוקח אותך עם הג'יפ שלי, אתה תבוא.
זהו, זה בקטע של כוח פיזי, אפשר עליי. לא, כי אתה יודע, ישנם כל מיני אנשים שאוהבים אותך ואומרים, בואנה, וואלה, יאללה, למה הוא לא בא? וכך את זה לתשומת לבך באמת, אמיר. תתחיל לתת קטעים, כי זה עשה מצב רוח להרבה מאוד האנשים, וזה סבבה של דבר. אמיר רוגש. גם אתה, הראל, גם אתה עושה עבודה ממש שממלאה. תודה רבה. חממת את הלב לכל הג'יפאים. תודה. זה לא אני, זה הרדיו, זה רדיו סול, ויש פה הרבה מאוד אנשים טובים שעושים את הדבר הזה. כולם. והרבה תודה. אמיר אוגש ועדי ויזל, אתר השטח 4x4, הרבה תודה שהייתם איתנו, שמרו על עצמכם, וכמו שאנחנו אומרים תמיד, ניפגש בשטח, איתך ניפגש במשרד, אמיר. ביי, אחי, להתראות. תודה רבה. ביי, אמיר, ביי.